מה קורה יוטיוב? כאן קלאש זלוט בסרטון חדש של קלאש רויאל. כמו שאתם רואים יצא באטלראם צ'אלנג' קלאסיק, יש גם גרנד. עשיתי ניצחון והפסד אחד בטעות כי זה לא הקליט לי, אני לא מאמין. לא, טוב, לא נורא. כמו שאתם רואים אני בארנה 8, השגתי פרינסס. זה הדק שלי. עכשיו אני רוצה לעשות משהו אחר בדק הזה שיחסום את הבאטלראם. עכשיו יש כבר משהו, נראה לי נשים פה את המיניונס על המיני פקה. אתם יודעים מה? זה נראה לי יהיה די טוב. אוקיי, אז וואו, דק יקר. דק יקר בטירוף. איך הוא כל כך יקר? יש לי פה. בסדר, נסתדר עם זה. אוי, מה עשיתי? אוקיי. טוב, נעשה אוקיי. באטל. יש לי כבר ניצחון אחד. יכול לעשות את זה הרבה פעמים. אוקיי. ככה זה בסדר. נתחיל פה עם האליט ברבריאנס ומיניונס. נראה. נשים פה את הפרינסס. ואת הבולר. בסדר? וואו. האליט ברבריאנס עשו בעבודה. ואוקיי, הורדתי לו את המידל. עכשיו איך אני מגן מזה? פרנו טאוור או לא? עושה פה את הבאטלראם, אני אשים פה את... וואו, איזה קלון. אוף. איזה קלון. די. אלקטרו וויזארד. יפה מאוד הוא עשה פה עבודה. הוא עשה פה עבודה ממש טובה. אני מעריך את זה. שים פה את האקסקיושנר. יפה מאוד אקסקיושנר עושה פה עבודה. אוקיי. הוא שם פה גם אקסקיושנר. עכשיו אין כל כך איכשהו להרוג את האקסקיושנר. אז אני שמתי פה את האליט ברבריאנס. אוקיי, הוא שם פה את הבולר. אוקיי, אקסקיושנר לא עשה דמג'. שים פה את המיניונס. אוי לא ספארקי. האלקטרו וויזרד נראה לי יעצור את הספארקי הזה. לא, הוא לא. אמן, אל תיתן לבניין. יש. תמות ספארקי. זה היה מפחיד. אוקיי, שם פה את הבאטלראם. שים פה את האינפרנו טאוור. כי אני מפחד. אוקיי, בסדר. שים פה את הבאטלראם, הסוס הזה. אני אומר שזה קלף די טוב, באטלראם. שם לי פה גרייברד להגנה. אוקיי, בסדר. שים פה את האליט ברבריאנס. וככה. דארט גובלין זה נראה לי משהו שדי יוצר גרייביארד, שזה די טוב. אקסקיושנר נשים פה, שם לי פה קלון, נשים לי פה את זה. אוקיי, וואו. נשים פה את האלקטרו וויזארד. אם היה לי עכשיו דארט גובלין זה היה יותר טוב, אבל בסדר. אוקיי, נשים פה את הבאטלראם. דארט גובלין. על הבאטלראם. דש. קבלו את הבאטלראם. יאללה. טוב, ניצחון. עושה פה גוד גיים. עושה פה ככה. אוקיי. ניצחון שני שלנו בינתיים. אנחנו צריכים 5 ניצחונות. אוקיי, בואו נעשה משחק הבא. כמה זמן אני מקליט כבר? 4 דקות. שים פה את האינפרנו טאוור. ואת הזאפ. על המיניונורד. יש לו פה לוג. אוקיי. בסדר בשבילי. אני הורדתי לו בינתיים די הרבה חיים. אוקיי. כמה זמן אני מקליט? אני לא רואה כמה זמן אני מקליט. סליחה. רגע. 4:50. אוקיי. בסדר. פרינסס.
טוב, דארט גובלין עשה פה עבודה. הוא עשה קצת דמג' נחמד. אוקיי, שים פה את האליט ברבריאנס. שים לי פה לא, שם לי פה בומב טאוור. יאללה. אליט ברברי אחד על המגדל, ממש לא נעים. שים פה את הבטל רם והוא יוריד את המידל, אני מקווה. הוריד את המידל, כן. וואו, בטל רם זה די טוב. אוקיי. קלף קצת משונה, אבל טוב. אוקיי. אני בזבזתי פה את המיניונס על ה... עושה פה את הזאפ, אוי לא. עכשיו מה אני אעשה עם הבולר הזה? נראה לי שאני אשים פה את האלקטרו וויזרד. שככה, ונטרל אותו. אלקטרו וויזרד נראה לי נטרל אותו. ממש נטרל אותו. שזה טוב מאוד. שים פה את הדארט גובלין. יאללה, מצוין. דארט גובלין. מצוין, מצוין. מיניונס, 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 מיניונס. מצוין. יאללה, יאללה, יאללה. אוקיי, הוא שם לי פה את אקסקיושנר. אני אשים פה את האליט ברבריאנס. ואת הזאפ. אוקיי. שים פה את האינפרנו טאוור הזה. נראה לי הוא יהיה מאוד מאוד חשוב. אוי, לא מאמין. שים פה את האלקטרו וויזרד. על האלקטרו. בסדר. לא, שיט, זאפ על הכל. שיט. אקסקיושנר, מהר. הלאה, דארט גובלין. טוב. עדיין יש סיכוי. בסדר. אני מפחד אוקיי. יאללה, אליט ברברים, תחזרו. טוב, אליט ברברים, טוב. יו. אוקיי, שים פה את הבטל רם. איזה פחד. איזה פחד, הרס לי את כל הפוש. אני רוצה פה טקו, אוקיי? אני פשוט מגן מהכל, אני כל כך מפחד ש... אוקיי, יאללה, אלקטרו וויזרד. אוי, לא מאמין שהוא עושה לי את זה. יאללה, אינפרנו טאוור. שיט, ניצח. עושה פה סימן כועס. נראה לי שאני לא עומד לנצח ככה. בואו נשנה את הדק, נשים פה את הסקייטון ארמי, אבל על מה? זאפ, בואו נקווה. אוקיי. משחק שני חברים, תאכלו לי בהצלחה, שאני אשיג את הבטל רם, כי אני ממש רוצה אותו. אוקיי, אחר כך אני עושה את הגרנט נראה לי. נתחיל פה עם בטל רם. אוי לא. שם לי פה מירור, אשכרה. הלך עליך. איזה לוג. איזה פחד זה. אוקיי, בסדר. סקייטון ארמי שלי מתקרבים. ואין לו מה לעשות פשוט. אלקטרו וויזרד. סבבה. אוקיי. אקסקיושנר. פה. שם לי פה למברג'ק. אוקיי, בסדר. כמה זמן? 9 דקות. אוקיי, אמרתי כזה 9 דקות. שים פה את זה ככה, את זה ככה, ואת זה ככה. מצוין. עכשיו מה שאני מפחד זה אוקיי, ידעתי שזה עומד את זה. מצוין. אוקיי, רק עקבתי. שים פה את הסקלטון ארמי על האלקטרו וויזרד.
אוקיי, בואו נקווה שאני אצליח. נשאר עוד דקה רק להגן. ואז יהיה לנו ממש קרוב. אוקיי. אקסקיושנר. הגנה מעולה נגד מיניונורד באמת. זה כמו וויזרד קצת, אבל נראה לי יותר טוב. הוא גם התקפי. וויזרד גם התקפי, אבל כאילו... מיניונס. אוקיי, שים פה את הבטל רם. יאללה, יאללה, יאללה באטל רם, יאללה באטל רם. טוב, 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 טוב. נגש, טוב. וואו, באטל רם, אתה מפחיד. יש לו פה מירו. עושה פה את זה ואת זה. יאללה. שיט, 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 שיט. שים פה את ה... אני לא מאמין. גמרתי. באמת די גמרתי. בסדר, לא נורא. כי אני אשים פה את הבטל רם עכשיו. אוי לא. אלקטריק וויזרד דש. אני מפחד אוקיי, בסדר. אוקיי, בסדר. עכשיו אני רק צריך לשים פה את באטל רם. רק באטל רם, יאללה, יאללה, יאללה. שיט, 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 שיט. יאללה, ברבריאנס. פשוט עומד להפציץ פה. יו, שיט, לא שמתי לב. לא שמתי לב. לא מאמין שזה עומד לקרות. איזה פחד. אוקיי, בסדר. יאללה, אליט ברבריאנס, אני פשוט מאמין בכם. יש. זה מפחיד. יו, זה פחד. ניצחון. אוקיי, עוד שתי ניצחונות. כן. אוקיי. אני רוצה משהו. אוקיי, בסדר. יאללה. נעשה פה ככה. יאללה. טוב, אליט ברברים, מצוין. אליט ברברים עושים פה עבודה של ממש טוב. אוקיי. שים פה את הבטל רם, שאני די בטוח שהוא יוריד. כן, הוא יוריד. אוי לא. די, הם צוחקים עליי, אלקטרו. טש, אוקיי. לא מאמין, איך הוא חיסל אותי ככה. די, אלקטרו וויזרד מאחור, זה מה שאני מפחד מהאלקטרו וויזרד מאחור. בסדר. וואי, זה קרוב בטירוף. 3, 2, 1 אלקטרו וויזרד. בסדר. נוריד אחד לשני את המידלים. זה אנחנו יודעים. אני אשים פה את האליט ברבריאנס. קבלו. אלקטרו וויזרד לא עוצר אליט ברבריאנס בשום. פספס את הפיירבול. זה הדבר שאני הכי אוהב בעולם, לפספס. יאללה. Oh my goodness. עושה לו פה ככה. אני פשוט רוצה. ואלקטרו. טוב. משחק אחרון. איזה פחד. משחק אחרון.
אני חייב לנצח את זה. good luck. אני נגד ישראלי. נתחיל פה עם אלקטרו. יאללה. אוקיי, בסדר. התחלנו פה טוב. טוב מאוד נראה לי. אוקיי. בסדר. יאללה. טוב, לא נורא. מיניונס. אקסקיושנר. צוין אוקיי, הוריד מכה. אוקיי, בסדר. שים פה את האלקטרו וויזרד גם. שירד בתור זאפ, משהו טוב. ונראה שהורדתי לו את המידל. עם האלקטרו וויזרד שלי, בואו נקווה. אוקיי, בסדר. אני מפחד בטירוף, אני רוצה להשיג את הבטרם הזה. יאללה, אליט ברבריאנס. אליט ברבריאנס ורק הגנה, חברים. אוי, לא. דארט גובלין. ובטלרם. אוי, לא. וואו. מדהים. דקה נשאר, חברים. אתם קולטים שאנחנו יכולים לנצח את זה? אוקיי, דאבל אליקסיר. יותר מפחיד. יואו. אני מפחד. אליט ברבריאנס. אני פשוט עומד פה על... אוקיי, הוא מתקיף לדבר השני. לכיוון השני, סימפון. אני לא מאמין, אני עומד לנצח את זה, חברים. אני עומד לנצח את זה. יואו. פשוט לשים פה את האינפרנו טאוור הזה. אליט ברבריאנס 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. חברים, יש לנו את הבטל רם. אני לא מאמין. אוקיי, יש לנו פה את הבטל רם. יש לנו פה את הבטל רם מובטח. יש. אוקיי, חברים, יש לנו פה את הבטל רם. זה עדיין כמה זמן? אוקיי, 6. מי גאדנס. יש לי כבר את הבטל רם, אז אני לא מפחד. יאללה. מי גאדנס, אני כאילו חושב כבר הסתיים הסרטון, אבל וואי, אני פשוט רוצה לעשות לכם את הפתיחת תיבת באטל רם, אבל אני אעשה אותה אחר כך, לא עכשיו. דארט קופלין. אוקיי. יאללה, התחלנו פה. בסדר. אני כבר עם הבאטל רם, אז זה מעניין את התחת אם אני אפסיד. סליחה על המילים, לא סתם. בוא תנצח, אתה יודע מה? אני נותן לך לנצח.
שים פה את האינפרנו טאוור, הוא שם לי פקה. אוקיי. וואו, הוריד לי שתי המידלים. אוקיי. שים פה את האלקטרו וויזר, נפציץ אותו בדברים, זה מה שאני אוהב לעשות. 15 נשאר, אני לא מאמין. עושה פה גוד גיים, אני כותב לו טנקס. והסתיים פה המשחק בעצם, אבל זה מעניין לי את התחת. דש. מה? הוא לא רוצה שאני אסיים, אוקיי. איי, קרוב. בסדר, אבל יש לי פה את הבטל רם, מובטח כמובן. זה לא מעניין אותי. יש לי פה את הבטל רם. נכון? one rare. רגע. אוקיי. חברים, פה אני אפסיק את הסרטון ואני אחזור אליכם. כאילו אני אפסיק את הסרטון ואני אפתח את התיבה בסרטון הבא. יאללה ביי.